השיטה הפנימית שעומדת מאחורי ההפצה שלנו, ולמה לא ניתן לשלב פעולה עם גופים שמפיצים תכנים דומים. הנקודה הפנימית של ההפצה אומרת שאכפת לנו וגם מאנשים אחרים. כשיש לבן אדם דבר טוב, אז הוא רוצה לשתף אותו עם הכלל, אם אכפת לו מהכלל. צריכים לזכור שיש לנו ערבות הדדית עם כל עם ישראל. ולכן, כשפועלים כגוף אחד, אז כמו שלמשל אתה שותה מים, והמים מגיעים אליך לגוף, אז הם מתחלקים בכל הגוף. זה לא רק הפה מקבל את המים ותו לו. זה שהפה קיבל את המים בראשונה, זה לא אומר שזה צריך להיות רק לפה. ככה אדם צריך לדעת שהוא חלק ממערכת אחת שלמה, וברגע שהוא קיבל דבר טוב, הוא צריך לדעת שזה בא מהשם. לכן אם רכש בליבו של אדם דבר טוב, צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא מה לעשות עם זה? אז הוא אמר לנו קדוש ברוך הוא, שחייב לתת את הדבר הזה לכולם. כל מי שיכול ורוצה לקבל. נאמר שיש לבן אדם ילדים, ורואה שהילד שלו פועל לא בסדר. ויש לו משהו לתת לו, לעזור לו. האם ייתן לו או לא ייתן לו? זה הפצה. האם הוא יפיץ את הבנותיו או לא? אפילו אח לאח. האם לאחד מהאחים יש דבר טוב? והוא שמע על תרופה מיוחדת שיש בעולם, ורואה את אחיו חולה, חז ושלום. כלומר, יש לו פצע ביד שקשה לו מאוד, לא יכול להניע את היד בגלל הפצע הזה. ואתה מצאת משחה מיוחדת שמרפא את הפצע. לא תזדעק ותגיד לו, אחי היקר, יש לי את המשחה הזאת. לכן זה נראה לי אך ברור שצריך, אם יש לנו את התרופה, או נדמה לנו שיש לנו את התרופה, או שמענו על התרופה הזאת, אז אנחנו מבקשים מאחינו גם לקבל את התרופה הזאת. אתה שואל, השאלה השנייה שלך, למה שלא נתחבר לגופים נוספים שגם מפיצים את החוכמה? אבל בשאלה שלך אתה מניח שאנחנו לא רוצים בזה. והתשובה שלנו היא עד רבה, שאנחנו מאוד רוצים להתחבר עם גופים אחרים ולהפיץ יחד איתם. כמובן, בלי שנצטרך לזייף יותר מדי באותה תרופה שצריכים להפיץ. כי אם הם רוצים להפיץ יחד איתנו את התרופה המסוימת שאנחנו רוצים להפיץ, עד רבה. ברור לנו שכשמתחברים עם גופים אחרים, אז פה ושם צריכים להתפשר על כל מיני דברים, ואנחנו מוכנים להתפשרויות הללו. רק מצאנו שגופים אחרים לא ממש רוצים את האחדות הזאת, מכל אחד והטעמים שלו. אנחנו בהחלט פועלים בכיוון, כן, של להתחבר עם גופים אחרים, ואפילו עשינו כמה מהלכים בעניין הזה, מבחינה קהילתית, כדי להתחבר עם גופים אחרים, כמו שהתחברנו עם הזוהר העולמי, כמו שניסינו להתחבר עם כל מיני כאלה שלומדים את תורת בעל הסולם, כדי להפיץ את החוכמה. לא תמיד זה הולך, לא תמיד הם מעוניינים, אבל לאט לאט אנחנו כן פועלים גם בכיוונים הללו.